שאלתי את עצמי שאלה שהיא בעצם הלב של, של המפנה. כן, המפנה זה בעצם התוכנית שהיא עוצבה במרכז העשייה של הקדנציה שלי. התוכנית הזו בעצם באה לתת מענה לשאלה למה? למה יש פער כל כך גדול? בין המשטרה שאנחנו, מי שמשרת, ויש פה כמה מכם שזכו לשרת או משרתים, למה יש פער בין איך שהם מכירים את המשטרה לבין איך שהיא נתפסת על ידי האזרח שומר החוק במדינת ישראל? למה יש פער כזה גדול? והפער הזה בא לידי ביטוי בעיקר בכל מה שקשור לאמון הציבורי, לשאלות ב... האם אתה נותן אמון במשטרת ישראל, האם אתה סומך על משטרת ישראל. ואתה רואה שהתשובות הן כאלה שהן בדרך כלל לא עולמות את הארגון שאתה מכיר כמי שנמצא בתוך הארגון הזה. ובאמת ראינו לאורך השנים ירידה מאוד גדולה ברמת האמון. בשנות האינתיפאדה, שזה תחילת שנות האלפיים, היינו ברמות גבוהות. של רמות גבוהות, הכל יחסי, כן? אני לא משווה את עצמי למדינה סקנדינבית, אני משווה את עצמי למדינת ישראל, אז היינו מעל 60, 65, 66 אחוזי אמון, שזה מאוד uh, uh, גבוה יחסית למשטרת ישראל. מה שקרה, הסתיימה האינתיפאדה לאורך השנים, מאוד ירדנו ב, ברמת האמון. ב-2007 הגענו ל-31 אחוזי אמון. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שמכל עשרה אזרחים, שלושה סומכים על המשטרה. שלושה נותנים אמון במשטרה. אתה לא יכול אה, אה, במספרים כאלה להיות משטרה טובה, אפקטיבית, במדינה דמוקרטית. למה? למה אני צריך אמון בכלל כמשטרה? יפנו אליך. יפנו אליך תשובה מצוינת. היפנו אליך אה, זה אחד מהגורמים אה, המרכזיים ליעילות של משטרה במדינה דמוקרטית. ככל שפונים אליך פחות, אתה פחות יעיל. הרי זה נורא ברור, לא צריך להרחיב בעניין, כי ככל שפונים אליך פחות, אתה פחות יודע. ככל שמתלוננים פחות, אתה גם פחות יודע על הפשיעה. אתם יודעים, הישיבת, ישיבת הממשלה הראשונה שהגעתי כמפכ"ל, אני אמרתי, אני הראתי מספרים שהראו ירידה בפשיעה. וקיבלתי כמובן מחמאות, ואמרו לי, כל הכבוד, המפכ"ל, יש ירידה בפשיעה. ואני אמרתי שאני בסוף הקדנציה שלי רוצה להראות לכם מספרים יותר גבוהים. אמרו לי, מה, הביאו פה מפכ"ל שרוצה פה להעלות לנו את הפשיעה? ואז הסברתי שמה שאני יודע, מה שאני מראה לכם זה פונקציה של רמת האמון במשטרה היום. מה שאני מראה לכם זה לא כל הפשיעה במדינת ישראל, זה הפשיעה שהמשטרה יודעת עליה. וכשאתה בודק, וכשאתה בודק כמה המשטרה יודעת ואת זה אנחנו עושים בסקר שנקרא סקר קורבנות עבירה, אתה רואה שהמשטרה לא יודעת הרבה. המשטרה בעשור האחרון הממוצע שלנו הוא בין כמה? כמה לדעתכם באחוזים אנחנו מדווחים לנו על הפשיעה? 30, 40, 20. אני אגב, ככה אני גם יודע מה רמת האמון שלכם במשטרה. לפי אותו יחד. לפי אותו יחד. אה, אתם חושבים שאחרים? לא, לפי אותו יחד שאמרת. אגב, אבל אם אני עושה ממוצע... אם אני עושה ממוצע, מור, כמה, כמה, את כבר שמעת את ההרצאה שלי, הממוצע שלנו היה בערך 40-42 אחוזים. זאת אומרת שכשאני מדווח על 100 התפרצויות, אני סתם נותן כי זה ממוצע, אתם מבינים שזה כל העבירות יחד. אבל בוא נגיד, דווקא התפרצויות בגלל הביטוח, אולי רמת הדיווח גבוהה יותר, אבל בוא ניקח סתם עבירה. גנבות, אוקיי? <ש> <ש> או נניח, נניח, אתם יודעים מה, נניח דווקא משהו של, נניח, גנבות מתוך רכב. פעם היו צריכים את זה לביטוח הזה, היו מדווחים יותר היום, אה, בדרך כלל לא יבואו לבזבז יום במרכאות. ואז כשאתה מסתכל, אתה אומר, אם אני מדווח על ארבע עבירות, לפי הסקר הזה, בעצם אני מדווח על ארבעים אחוז, היו עשר עבירות, אני יודע רק על ארבע. עכשיו, ככל שאני יודע על פחות, אני, אני פחות יעיל. אני, אני א', אני מבחינתי לא יודע בכלל שיש תופעה, אני אפילו לא יודע שאני צריך לטפל בה, אני גם לא מטפל בה, אני לא מטפל בה, יורד האמון, כי האזרח שאומר, הנה, אתם מבינים איזה משטרה יש לנו פה, בבקשה, <אז> לא עושים שום דבר. אני בכוונה פישטתי את העניין, אבל זה נורא ברור, זה, זה בעצם האישו, הלב של העניין זה האמון הציבורי. אם אני רוצה להיות משטרה אפקטיבית ומצליחה, אני חייב אמון ציבורי. לכן מה שבעצם עשינו, כל התוכנית היא ליבה היא, אפשר להראות פה רגע את המשולש? זו התוכנית שהכנתי כשהכנתי בחודשים שלפני שנכנסתי לתפקיד, וזו תוכנית העבודה שנקראת מפנה של משטרת ישראל, והיא מתוכננת לשלוש שנים, תוכנית תלת שנתית. אנחנו כבר עשינו יותר משנה, כי התחלנו אותה בראשון לראשון 2012, אנחנו נמצאים איפשהו כמעט במחציתה, אנחנו אוטוטו נשלים שנה וחצי. אבל תשימו לב, לב העניין זה האמון הציבורי. איך אתה משיג את האמון הציבורי? שזאת עכשיו השאלה הבאה. אוקיי, אז הבנו שאתה צריך את האמון הציבורי וזה לב העניין. עכשיו, איך אתה עושה את זה? איך אתה עושה את זה עם הדימוי של המשטרה? איך אתה עושה את זה עם איך שהיא נתפסת בתקשורת לאורך השנים? אגב, התקשורת לא אשמה. אבל... אנחנו, לצורך העניין, כשאתה בודק היום על רמת האמון של מי שחווה אותנו רק דרך התקשורת לעומת מי שקיבל מאיתנו שירות, הגיע לתחנת משטרה, נתקל בשוטר, אנחנו רואים שיש פערים מאוד גדולים. מי שרואה אותנו רק בתקשורת, מה אתם חושבים, רמת האמון שלו גבוהה יותר או נמוכה יותר? נמוכה. בי פאר. בי פאר. ואגב, אנחנו שואלים את עצמנו, ואני אומר, זה לא בגלל התקשורת. תקשורת מטבעה... היא לא תעביר את הדברים אה, האובייקטיביים. תקשרת מטבעה, תעביר את הדברים המעניינים, שבדרך כלל הם יהיו באגף היותר שלילי שלנו, הם לא בהכרח מייצגים אותנו. וזה מאוד קשה להעביר למי ש... אם הייתי עושה לכם עכשיו משאל, האם לדעתכם ב-2012 אה, אה, הייתה עלייה בתיקי הרצח במדינת ישראל, מה הייתה התשובה שלכם? מי שקרא, או ראה עיתונים, או קרא, או הסתכל. אבל אם אני אספר לכם שהייתה ירידה של 16% בתיקי הרצח בשנת 2012, אתם תופתעו, תגידו וואלה, באמת.